כן, אני יודעת, אני יודעת מה מעניין אותי. כן, אני יודע שאני כבר שומע שאת יודעת לשים לב למה מעניין אותך. זה איכשהו אני מבין גם את התפקיד של האומנות בשבילך, שזה מערכת שעוסקת במה שמעניין אותך, וזה איזו התחפרות ואיזו כניסה פנימה כזאת עקבית. אבל אני מנסה רגע אחד לחשוב אם את יכולה לדבר על מה, על מה, איך את מבינה את החוץ שמסתכל על העבודה שלך, מה הוא רואה לדעתך, מה הוא מבין? זהו, שהקטע של הספקטקל זה חדש בשבילי, וזה כבר ממש להאמין שיש קהל. ומהבחינה הזאת, זה מציף אותי כרגע לשניים שלושה כיוונים, אבל אני אנסה לפחות לקחת אחד. אוקיי, אם אני יוצאת מזה שאני רק פרפורמרית, אז אני צריכה את הטקסט, וברגע ש... ואם אני לא זאת שאחראית עליו, אני כן, כי עכשיו מצאתי משהו חדש שמרגש אותי בתוך האחריות הזאת של הפיתוח הנושאי, אבל אם אני מוצאת בן אדם אחר שיכתוב לי את הציור, את הלחן והמילים, איזשהו נגיד, חשבתי על סופר, ובפנטזיה שלי הוא אפילו כורך סיפורים קצרים בקובץ אחד. זה היה הפנטזיה שלי. למצוא כזה סופר, גבר, גדול ממני ב-15 שנים, זה פחות או יותר הפרופיל. רציתי רומן מקצועי, כן, רומן מקצועי. מסתכלת עלינו, את מוכרת עכשיו? סופר. סופר. פשוט שמתי לב. גם גבר רציני. שמתי לב. זה אורן, נטלי שלוסר, אורן. בכל אופן, נטלי, אני רוצה לעשות איזשהו דיבור על, על העבודה שאת הבאת, הספציפית, על החומר, אם את רוצה להגיד, על הנראות שלה, על איך את רואה, איך את עושה אותה, יחסית. אותה? כן. זה בעיה ביחס למה שעכשיו מרגש אותי כל כך, שאני אדבר איתך על, על אחת, כי אני... נטלי, אבל... או שתחזיק אחורה, כי את קורסת לתוך המצלמה, אני רואה רק את המצח שלך פתאום. אז... לא, זה לא עושה... בסדר, לא, או שאם נוח לך יותר גם, אתה מעדיף שהיא תחזיק אותה? לא, בסדר. אוקיי. בסדר? עכשיו את מצוין. תוכל לדבר עליה בלי שרואים אותה, זה בסדר. מה שמעניין אותי עכשיו זה פוליפטיך אופקי ושאלות של קומפוזיציה בין הציורים. אז קשה לי לדבר איתך על עובדה אחת, כי ברור שהיא גם בפני עצמה, אבל עכשיו זה מרגש אותי, המשקל שלה, תהליך העבודה שלי עכשיו הוא מאוד... נפתח לי מרחב חדש של קומפוזיציה, זה מרגש אותי ברמות. וההתקדמות שלי היא מאוד אינטואיטיבית, שאני כל הזמן מרחיבה את הנרטיב עם עוד ציור, ועוד ציור כל פעם, והם שונים אחד מהשני, והם בכל זאת מקמים סדרה. אבל הם שונים מאוד מאחד מהשני. אז כל ציור... זה התרחבות של הנרטיב לעבר נקודת המוצא. ועוד ציור, עוד ציור, זה להרחיב את המושא המתלקט שלהם. שאחר כך כשאתה רואה עוד ציור ועוד ציור ואתה צובר אותם, עוד ציור ועוד ציור, איזושהי התנגשות משוכללת של ציורים בחלל. באמת מדובר פה על אינסטליישן של ציור. אבל שנובע מתוך היחסים הפנימיים שלהם, לא שהצבא היא בתוך החלל מדגישה את החלל הספציפי, הסופי, הקונקרטי של התצוגה. זה חלל אחר, זה חלל שממנו אני מגיעה. ואז הציורים טעונים בכל מיני טווחים, כל מיני מרחקים. אבל אז יש מרחקים קבועים בין הציורים. וזה זה הסנטימטרים הכי... את חייבת להגיד תודה. רק שיעלו. או שעולים או שיורדים. אני רוצה שתגידי רק באמת תסיימי באינסטליישן הזה בתור סוגר רעיון,
נדמיין אותו ביחד איתך לרגע, על, על אותו, אותה, לא יודע, את הרווח, דיברנו גם על הרווחים ביניהם, אבל תארי את הסיטואציה הזאת, ואני כן, אני לא רוצה להישאר עם ציור שהוא בפער גדול ממה שאת מדברת עליו. וזה זה הבאתי שלושה. לא, זה לא יעזור, גם אם יהיו עשרה. זה משהו יותר, אינסטליישן הוא באמת לא המקרה הזה שאנחנו מדברים. זה משהו כנראה אחר. אני אסתכל על הציור הזה, וממנו נוציא איזשהו דיבור. אוקיי, אז אני רק רוצה להגיד שלמשל, למשל, שמש אסוציאציות זה כלי שאפשר לעבוד איתו על קומפוזיציה של כמה ציור ביחד. ושהפרפורמנס, שזה מה שמעניין אותי, אני חושבת גם בכלל בכל אינסטליישן ובספציפית באינסטליישן בסדרה של ציורים, הפרפורמנס זה בעצם בסופו של דבר מה שמחבר בעומק בין הציורים בסדרה של ציורים למרחב הרציף של ה... והעומק הפלסטי, לסיום, העומק הפלסטי הוא... הוא מעניק חוויה פלסטית אחת, לא משנה המעברים. אפילו הצורניים והמדיומליים, שזה גם בסיס של אינסטליישן. על זה הם בונים כשהם עושים, כשהם מצליחים לעשות אבל גם בציור, שאני לא חייבת לשמור על שום אחדות ועל שום... הציורים יכולים להיות מאות שנים אחד מהשני. הפרפורמנס מחבר בין הפרטים. Yeah.